quando la rinimerò dal campo salia, mirava e nel cielo e la estreria. Poker tov lachem. Shalom, kvodo. תהינו אם נוכל להתייעץ איתך בסוגיה תורנית? בוודאי. זו הלכה שאני חולה עליך. אין צורך להגזים. מה להגזים? איש אשכולות, מלומד, חוקר, מתמטיקאי, רופא ופוסק בתורה. ואסטרונום. תדע לך שאני כל הזמן אני אומרת לו, אם אתה תפסיק להסתובב ברחובות ופעם אחת תפתח ספר, בסוף אתה תהיה מכובד כמו הרמב״ם. הרמב״ן. הרמב״ם. הרמב״ן. מה? הרמב"ן, בן, לא בם, בן, בנון, רבי משה בן נחמן. מי? הרמב"ן. לא הרמב"ם? לא הרמב"ם, הרמב"ן. איזה פדיחה, הייתי בטוחה שאתה הרמב"ם. אין צורך להתרגז, זו טעות נפוצה. אנחנו שכנים, הוא גר קומה מעליי. אז אתה מן חקיין כזה. לא, בכלל לא. גם אני איש אשכולות. גם אני חוקר, מלומד, רופא, מתמטיקאי, פוסק בתורה. ואסטרונום. תרצו להיכנס? אני רציתי לשאול את הרמב״ם שאלה תורנית, אז אל תיעלב פשוט, מה יש לי לשאול את הרמב״ז? הרמב״ן, לא הרמב״ז, הרמב״ן. הרמב״ז? ברכות לרגע ספרך החדש. תודה, תודה. אני עמלתי על הספר הזה שנים רבות, ימים כלילות. אנא, אמורנה לי, אישי היקר, מי זה ברך אותי בזר נפלא שכזה? איפה אני יודע? זה כתוב פה. לרמב״ם הגדול אוהבים אותך מאוד, ממשה עד משה. הרמב״ן, הרמב״ן, הרמב״ם זה למעלה, קומה למעלה, רמב״ן. אני הרמב״ן. אני יודע. באמת? כן, רבי משה בן נחמן. בדיוק. איש אשכולות, מלומד, חוקר, רופא, מתמטיקאי. ואסטרונום. הצגת את כל היהדות בוויכוח ברצלונה. בדיוק. הוכחת לוותיקן ולמלך ספרד שישו הוא לא משיח ושהנצרות שלהם היא סתם קשקוש. בדיוק. בגלל זה מלך ספרד נותן לך צו גירוש. בדיוק. מה? יש לך 20 דקות להרוז את כל העניינים שלך ולעוף מכם. מכאן, לא מכאן, מכאן, לא מ... עוף מכאן! בדיוק.